טוב, אני רוצה להמליץ לכם על צליל, הגרפיקאית. חיפשנו מישהי שגרפיקאית שתעשה עבודה טובה. תקשיבו, עבודה מקצועית, היא הפכה באמת, המיתוג וכל הגרפיקה הפכה להיות מאוד מאוד מקצועית, לעומת מה שבעבר היה טוב, אבל זה פשוט דרגות אחרות. באמת דרגות אחרות, ממש קיבלנו אותה מה אנחנו רוצים, היא עשתה את העבודה מעולה, זה דבר ראשון. דבר שני, הקשב שלה היה מדהים, זאת אומרת, הרבה אנשים, אין להם סבלנות צליל, יש בה הרבה ענווה, ואני אומר את זה בשיא הרצינות והאמת, יש בה הרבה ענווה, וכיף לעבוד איתה. מה שביקשנו, קיבלנו, כיף לעבוד עם אנשים כאלה, שבעלי עסקים, שלא יודעים את המינימום של איך מתנהגים ללקוחות, והיא יודעת העבודה, גם מקצועית, וגם יש לה לב גדול, והיא באמת קלעה למטרה במה שרצינו, וכיף לעבוד איתה. ואני מקווה שעוד, בעזרת השם, מה זה מקווה? אנחנו עוד ממשיכים לעבוד ביחד.